בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. שמח ללמוד איתכם פרשת בעלותך, והפעם אני רוצה ללמוד איתכם על פוליטיקה מסוג אחר לגמרי. פוליטיקה שבעולם שלנו אנחנו רק יכולים לדמיין עליה. פוליטיקה אוטופית, אירואית כמעט, של אנשים מזן אחר ומסוג אחר. אני רוצה ללמוד אתכם ברשותכם סביב פרשיית אלדד ומידד. פרשה שכשאתה קורא את פשטי המקראות היא מאוד לא מובנת, אתה לא כל כך מבין מי נגד מי, מי בעד מי, מה קורה פה, מי הם בכלל, מה הם עשו. אני אקריא לכם לרגע, כתוב כך, קודם כל זה קורה רגע אחרי פרשת הסלב, רגע אחרי בקשת העם לסלב, ובפעם הראשונה הם נפגעים מזה, הפעם השנייה הקדוש ברוך הוא נותן להם את השפע הזה, ואז כתוב כך, ויצא משה וידבר אל העם את דברי אדוני, ויאסוף 70 איש מזקני העם, ויעמד אותם סביבות האוהל, וירד אדוני בענן וידבר אליו, ויעצל מן הרוח אשר עליו, ויתן על 70 איש הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. כלומר, 70 הזקנים מתנבאים, נבואה מוגבלת, לא יספו, באיזשהו שלב זה נעצר, ואז כתוב כך, וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד, ושם השני מידד, ותנח עליהם הרוח, והם בכתובים, ולא יצאו האוהלה, והתנבאו במחנה. יש פה ממש חידון מסתורי מאוד, שקשה להבין מה הוא אומר לנו. עוד פעם שימו לב, וישארו שני אנשים במחנה. מאיפה הם נשארו? מתוך מה? באיזה הקשר הם נשארו? שם אחד אלדד, שם השני מידד, אנחנו לא מכירים אותם, שמות שלא הכרנו עד היום. ותנח עליהם הרוח, והם בכתובים. אז הם בכתובים. איזה כתובים? מי כתב למי מה? ולא יצאו האוהלה, והתנבאו במחנה. והדבר הזה מסעיר מאוד את יהושע, או אולי מישהו אחר. כי כתוב, וירוץ הנער, ויגד למשה, ויאמר, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. כלומר, האמירה הזאת נשמעת, הסיטואציה הזאת של אותה נבואה נשמעת כמו משהו שהוא חוצה גבולות, הוא בעייתי מאוד, כל כך מסיר עד כדי ריצה של הנער. אני אמרתי קודם, הנער, יהושע, ומיד אמרתי אולי לא יהושע, כי שימו לב, ויען, יהושע, בינון, משרת משה מבחורה ויאמר, אדוני משה כלאם. אז אולי זה לא יהושע. באמת חזל מתלבטים פה. יש מי שאומר שהנער זה יהושע, כי הוא כבר מכונה, הוא מכונה כבר נער, כן, משרת יהושע, נער לא ימיש מפתח האוהל. יש בחז"ל מי שאומר שזה גרשום בנו של משה. הוא זה שנסער ורץ ואומר למשה, ויהושע אומר כלאם, עוד מעט נדע את משמעות כלאם על פי חז"ל, ויאמר אדוני משה כלאם, ויאמר לו משה, המקנה אתה לי, ומי ייתן כל עם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. ויאסף משה אל המחנה, הוא וזקני ישראל, ויאסף זה משפט, מילה מאוד מאוד תמועה, שהרי ויאסף זה בדרך כלל בהקשר של מיטה, של מוות. ואז מופיע הסלב בתוך העולם, וכולם אוכלים, ואחר כך קברות התאווה. זאת הסיטואציה, אני רוצה ברשותכם לנסות להבין אותה על פי חז"ל. הקוד שינהל את תפיסת חז"ל בתוך הסיטואציה הזאת, נובע מזה שיש הרבה דמיון בין התחושה של מה שאנחנו מרגישים פה לבין מה שאולי הרגשנו עם נדב ואביהו. נדב ואביהו, שני בני אהרון, שני אנשים עם עוצמות גדולות, מכניסים איזה זרה, קטורת אשר לא ציווה משם. אלדד ומידד, אחרי שכל הזקנים מפסיקים להתנבא, הם ממשיכים להתנבא והם עושים את זה במחנה ולא באוהל. מזכיר, מרגיש דומה, מעורר תסיסה, השאלה למה, והתגובה היא הפוכה. אצל בני אהרון, אש יוצאת מאת השם, שורפת אותם, אצל אלדד ומידד, משה רבנו אומר, מעולה.
הלוואי על כולם, מי ייתן כל העם. ולפי חז"ל, ליבת הסיפור פה היא בשאלה, האם אתה עושה את פעולותיך מתוך ענווה, האם אתה עושה את פעולותיך מתוך גאווה, מה מניע אותך, מה דוחף אותך, בוא נראה. אומרים חז"ל על הסיפור הזה, אלדד ומידד, כן, וישארו שני אנשים במחנה, הם הבכתובים, מה זה? אומרים חז"ל שמשה רבנו התלבט איך לחלק, איך ליצור את השבעים זקנים. לקחת חמישה אנשים מכל שבט, אתה מקבל פחות מדי, אתה לוקח שישה, אתה מקבל יותר מדי, איך אתה עובד את הדבר הזה? כן, אתה לוקח שישה מכל שבט, אתה מגיע ל-72 אנשים, ואנחנו צריכים 70 בסנהדרין, ועוד אחד זה משה רבנו. אז מה עושים? שתי שיטות. שיטה אחת היא שמראש כותבים רק 70 שמות, ובקיצור נעשה זה הכי פשוט. לפי דעה בחז"ל, משה רבנו לקח 72 פתקים, על 70 הוא כתב זקן, ושניים השאיר ריקים. ומי שיהיה זקן בו בחר השם, ומי שהם השניים הריקים, אז הם בחוץ. אומרים חז"ל, שני האנשים הנשארים, וישארו שני אנשים במחנה, זה אלדד ומידד, שהפתק שלהם נשאר ריק, הם נשארו במחנה, הם לא הפכו להיות חלק מסיפור הזקנים. אבל אלדד ומידד, אחרי שהם נשארים במחנה, מקבלים את זה באהבה גמורה ובשמחה. איך אנחנו יודעים שהם מקבלים את זה בשמחה? שורה עליהם רוח נבואה, רוח השם שורה עליהם, לא רוח זרה, רוח השם, כלומר, הם לגמרי בסדר עם המציאות הזאת. הם לגמרי מקבלים את זה באהבה גדולה. הם הבכתובים, זה קשור לפתקים האלה שנכתבו. רק שהם נשארו מאותם פתקים שנכתבו, אומרים חז"ל, והם מקבלים את זה באהבה גמורה ושמחה גדולה. אלא שמהי הנבואה שהם מתנבאים? הנבואה שהם מתנבאים שמשה לא ייכנס לארץ, ועתיד יהושע להיכנס במקומו. הנבואה הזאת שהם מתנבאים אותה, מבחינת גרשום בנו של משה, ואולי עוד יותר חריף, מבחינת יהושע, נער משה, הנבואה הזאת היא מצלצלת מוכר. זה מה שאמרו נדב ואביהו, כך אומרים חז"ל על נדב ואביהו, שמה זה הסיפור שם, שאותה עזרה ומה דחף אותם, הם אמרו, אימתי ימותו שני זקנים אלו וניכנס במקומם. זה נשמע מאוד דומה הדבר הזה. אלדד ומידד מתנבאים שהתחלף הדור, מתי ייעלם כבר הזקן הזה. והיה אפשר לחשוב שזה נעשה מתוך המרמור הזה, על זה שהם לא נכנסו בתוך חבילת הזקנים. אבל משה רבנו ידע לזהות. כלומר, יהושע כשהוא אומר לו, אדוני משה, כלהם, בפשט, תכניס אותם לבית הסוהר, הם מורדים במלכות. דרש חז"ל, אדוני משה כלאם, מטל עליהם עסקי ציבור, והם קלים מעליהם. כלומר, הם ממורמרים על זה שאין להם תפקיד, תן להם תפקיד. אדם שהוא בתוך תפקיד ציבורי, פתאום הוא יודע שזה לא כבוד, זה הפוך, לא שררה אני נותן לכם, עבדות אני נותן לכם, אבל משה מזהה שאלדד ומידד, הם אנשים שהנבואה שלהם באה מהמקום של השמחה, מהמקום של הפשטות, והראיה שנדב ואביהו חלמו על זה שמשה ואהרון מסתלקים והם מחליפים אותם, אלדד ומידד מתנבאים שמשה באיזשהו שלב יאסף, ויהיה יהושע, זה לא הם. וזו נבואה אופטימית שאומרת יש המשך, כשמשה ימות לא הכל ייגמר, לא חוויית חטא העגל שאם משה איננו אנחנו עבודים והולכים לעבודה זרה. יש המשכיות, יש יהושע, יש פני לבנה. יהושע חרד למקומות של משה, אבל משה אומר בדיוק הפוך. משה אומר, אדרבה, שיהיו כל העם נביאים. אני מבחינתי זה שיש המשך, והכוח הנבואי הזה הוא הופך להיות נחלת רבים, זה החזון. עכשיו תראו, זה פלא. יש לנו עסק, התחלתי בהתחלה עם פוליטיקה אחרת. הנהגה מסוג אחר. משה הענב מכל אדם אומר מי ייתן כל העם נביאים. אלדד ומידד מקבלים בענווה ובשמחה את זה שהם לא נכנסים בתוך הפתקים,
ויהושע בן ותנותו שומע שהוא עתיד לעלות לגדולה על פי נבואתם, וכל מה שהוא מתעסק זה לקנא למשה. ואם כך נראית הנהגה, זה פלא גדול, כמעט חזון אחרית הימים.